מה קורה אנשים איתכם? ג'וקר שיטפן. תעשה להם שלום. ככה. יאללה בוא. משחקים והכי בקונטר סטרייק. 1.6 אנחנו סיטי. אתה רק תסתכל עליי, זה מה שתעשה, תשחק. או שאני מדי יפה בשבילך, סתם. הקרבתי את עצמי ונהרגתי. גם אני הקרבתי את עצמי ונהרגתי. אבל אני ראשון, אני יותר גיבור. אני עוד יותר גיבור. לא, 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 אני עוד יותר גיבור. מה, אני אחכה 23 דקות עד שזה ייגמר? לא, נחכה עד שהסיטי האחרון ימות. וזה עכשיו קרה. לא, אצלי זה לא... הנה, כן, זה עכשיו קרה. נון 1.5, צדיק צדיק צדיק, נון 84, מה קשור לנו צדיק צדיק? כי זה ככה אני קונה וככה אני מעלה יריות ככה פרוים עושים. אני מסכים, איפה אתה? צדיק צדיק, נון צדיק, איפה צדיק, איפה צדיק, איפה צדיק? הוא הכי טוב הזה. צדיק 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 צדיק. אני איפה ששמים את הבום, קרוב ל... הנה, עשיתי. זה אתה? אני על קופסאות כאלה. כיסאות. קופסאות. זה היה מוזר. לא, זה לא. הרגו אותי והייתי באוויר. יואו. סי-טי-טי-טי. קוסקוס. יאללה, בוא נסתכל למתי איך כולם שם מתים. אני מתתי. פאק, מפסוסים. אחי, זה העביר אותי קבוצה. פאק. מטרור. ואותי לא העבירו לכלום, אני כמצלמה. ואתה עדיין סיטי. אני יודע. פאק, למה אני נגדך? נו, למה? אני יודע למה. זה לא היה כוחות. זה היה 17 על 14. ועכשיו זה לא כוחות. עוד פעם. עכשיו היה באג במשחק. ועוד פעם הבאג הזה. לך יש את הבאג, לא לכולם. עשו למישהו הדשוט הרגע. או הנה, עכשיו אני במשחק. אחי, אני נגדך. לא נורא. אין לי בעיה. לא נורא לי. פשוט לא נהרוג את שנינו. אם אני אהרוג אותך, סליחה, כי אני לא מבין במשחק הזה. המניה כזה ירה בי. לא, זה היה שם מישהו. לא שמתי לב עליו. ואני סתם ככה יראתי בו. אחי. מה? כלום. טה-דה-דה, טה-דה-דה-דה. ג'וקר, מה? אתה מת? כן, אני כמצלמה. יכולה לזוז בכל המקומות בעולם. כן, אני יודע. אם אתה לוחץ על רווח, אתה יכול לעבור ולראות שחקן, איך הוא משחק. כן, הנה, עשיתי את זה. שלא יהיה להם משעמם. תעשה כאילו שזה אתה. והפרו הולך עם סנייפר. נכון, זה אני סתם צחקתי, סתם. וואו, מה? איזה נדיר הוא. הוא פשוט רואה מישהו וישר יורה בו ירייה והוא עם סנייפר. וואפ, כאילו. תודה. זה אני הייתי, סתם. בטח. אתה לא יודע מה זה בום. בום זה פצצה. ואיפה זה A? איי זה ג'ימן. לא, איפה המקום הזה A? במקום ה-A. אחי, אני אסתכל איך אתה משחק, בוא נראה. הנה ג'וקר. ולא כתבת טוב ג'וקר. מה? כתבתי סבבה ג'וקר. איפה? נו, כתבתי ג'וקר ולא ג'וקר. כי גם בקבוצה שלי יש מישהו שקוראים לו ג'וקר. קקר? קלקר. קרקר?
קרקר, שנייה, בוא נראה אם יש לנו בקבוצה ג'וקר קרקר או ג'וקקר. הוא לא שלא איתך, קראת הוא לא לו. איתך. הוא לא איתך אבל. ג'וקר, הנה, כן, אני רואה. אבל- ג'וסי כן, כן, מה שתגיד, בדיוק. קרקר קיצר. יאללה, אני צריך שמישהו יהרוג אותי כי נתקעתי במקום אחד ואני עכשיו לא יכול לצאת. תהרוג אותי. אני לא יכול לצאת. הנה, לא משנה, עזוב. בסדר. אני אעשה חתימה. אתה להגיד לך איך עושים חתימה? שנייה, סליחה. עכשיו סבבה. להגיד לך איך עושים חתימה? חתימה של מה? חתימה של ציור כזה. אתה מתקרב לקיר, אתה מכוון על הקיר ותלחץ על תף. לא על תף, על T, על א'. וואי, איזה מגניב. לי יש חתימה ירוקה בצורה של מפלצת. אצלי של ג'י מוד. כן, אני יודע. מה, עכשיו זה נעלם. וואי, פירקתי מישהו. עוד מישהו. אני פרו. הרגתי שתי אנשים, באמת הייתי רק פעם אחת. בסדר, מה אמרת שאני צריך ללחוץ כדי לעשות גרפיטי? זה חתימה על תף. לא על תף, על T. טוב, יש לי בן מהסרבר. טוב, איתכם היה ג'וקר שיטמן, החתיך. שיחקנו בקונטר סטרייק 1.6 ואני תירשמו- מקווה שנהנתם, תירשמו לשיטמן. וג'וקר. לג'וקר. ואיתכם, נו, אולי. תנו לייק איתכם? ותנו סאב. כן, זה אותו דבר? לא, זה לא. זה אותו דבר, לא, זה לא אותו דבר, כן אחי. מקווה נהניתם, אלק. נהניתם? כן. ת- בקיצור, איתכם היה ג'וקר ובאתי להגיד פלאש. אחי, אתה אומר את זה כבר 4 פעמים מי היה. טוב, ביי.